צמיחה והתחדשות. בדיוק, תודה. מה זה צמיחה והתחדשות? שנהיה עוד יותר טובים, אחרים, אולי. דעזים. במקום ליפול אחורה, אולי נעלה למעלה, לא? והעניין, במקום ליפול לאדמה, אולי נעלה ונפרח ונצמח וירצו לגור איתנו, לחיות איתנו, ילדינו הנחמדים. אנשים יהיו אחראים למעשיהם, מה שלא תמיד הם עכשיו. קראתי את המאמר ולא נהייתי יותר חכמה מזה. אני נורא... נורא מצטערת. אני כבר לא אשמח ולא מתחדשת, אני נשארת כבר אל תזכן. זה כבר לא יעזור פה שום דבר. אני חושב שכל המבוגרים לא מבטאים את עצמם כל כך, כי אנחנו פשוט לא רגילים לשינויים כל כך דרסטיים. נמי, מה זה צמיחה והתחדשות? כל מה שאין בכל בו צריך שיהיה פה. צרוכים לבנים. אורה, מה זה צריכה והתחדשות? אל תתחילי. וחוץ מזה, אצלי זה הכל חסוי, שאני יודעת הכל. אני מבין, לצערי הרב, שהקיבוץ כפי שהוא היום, עם רצונות הדור הצעיר, לא הולך. כן? מכיוון שבקיבוץ כפי שאנחנו תיארנו אותו, אפשר לחיות רק מתוך רצון ומתוך נימור, נגיד, התפתות של השקפה אידיאולוגית. להיות בדור הצעיר, ודאי בדור הצעיר לגמרי, זה לא קיים. אז זה פשוט לא הולך. אני חושב שהצמיחה והתחדשות זה במידת ממד רבה אחיזת עיניים, כן? או שרוצים בקיבוץ, אז לא רוצים. אם לא רוצים, לא צריכים לקרוא לזה קיבוץ. לא מסמפתים את הרנש הקיבוץ כמו שעכשיו. רוצים שינוי. עד שני יש את המבוגרים שלא רוצים שינוי. ועד שיהיה פה שינוי, כבר לא יצאירים שעשו אותו כדי יעזבו. זה שצומח והתחדש, שהתחדש הגינות והחסרות. זה שמישהו אומר, עשית משהו? קודם נראה יפה בטח, אחר כך אתה מרכיב אותו עוד קצת ופתאום הוא נראה לך לא כל כך יפה, אז אתה מכניס אותו בצורה אחרת. שינוי, שינוי הקיבוץ למוטציה חדשה, שתהיה נוחה למי שכבר גר פה ומי שבנה את הקיבוץ, אני חושב שזה מאוד חשוב. לנו, לצעירים, היו כמה מפגשים שדיברנו על הדברים האלה, על מה זה צמיחה והתחדשות ואיך אנחנו רוצים לראות אותה. ואני באופן אישי חושב שהקיבוץ שלנו יראה אחרת. לא יודע אם אולי קראו לו קיבוץ, הוא יראה אחרת בטוח. וזה כמובן נושא מאוד רחב ומסובך. אני חושב שמה שחשוב בתהליך, כי בטוח הולכים לתהליך ואנחנו כבר בעיצומו, זה לשמור על דברים שהם מאוד חשובים ויפים בקיבוץ שלנו. תתחדשו כל יום מחדש. תקומו ותברכו ותעשו דברים חדשים, דברים מעניינים. ותתקדמו קדימה, קדימה, קדימה. עם מחשבה טובה וכוונה. אה, יש לה. זה משהו מעניין, זה משהו יפה, זה משהו מודרני. רק על אבולוציה. על מה? על אבולוציה. על התפתחות כזה, כמו שדברים מתפתחים, לא על דרמות. אני חושבת שהקיבוץ מתפתח, מתחדש וצומח. צריך לעבור שינויים? עובר גם אם הוא לא צריך. אבל הוא צריך. קשה לי ככה, רגל אחת לומר, רשת כל שאדם ירגיש יותר שליטה בעניינים שנוגעים קרוב אליו. אתם חושבות שהקיבוץ צריך להשתנות? מה שיהיה? אחרונות.
אני חושב שהמילים צמיחה והתחדשות הן מילים שעלולות להישאר ריקות מתוכן, כי הן יהיו בדיוק מה שהיה בעבר, וקמו ועדות תחת כותרות שונות, ודנו ודנו ודשו, והסתובבו סביב הנושא, ולא ממש נגעו בדברים עד הסוף, ואני חושב שאנחנו עלולים להגיע לאותו מצב בדיוק, אלא אם כן אנחנו נקום באומץ, ממש באומץ, ונגיד לעצמנו דברים, איך אומרים, ישר לפנים, לבטן, ומהבטן, ונאמר שהקיבוץ הוא לא גזרה שצריך לחיות איתה, ושהקיבוץ הוא לא ערך מקודש, אלא הוא כלי. ואם הכלי יכזב, ואם הכלי מאכזב, אז צריך להחליף את הכלי. הסתובבנו סביב הנושא יותר מדי שנים, איבדנו המון שנים, המון זמן, ואני חושב שצריך עכשיו לעשות את זה מהר ובאומץ, לקום ולחתוך. השינוי יהיה קשה ויהיה... הוא לא יהיה פשוט לאף אחד, אבל באי אפשר לקרוא לזה צמיחה, כי זאת לא תהיה צמיחה, זה יהיה שינוי, שינוי כן, אבל לא צמיחה. אני לא מבינה כלום מכל המאמרים האלה. אני אמנם בעד קדמה, אבל אני לא יודעת אם זאת תהיה קדמה או רק נסיגה. אני לא אוהבת להתבטא בנושא הזה. התחדשות בטבע יכולה לדבר יותר. הנה, עכשיו הכל מתחדש. לא, הייתי קוראת לזה התחדשות, הייתי קוראת לזה שינויים, הייתי קוראת לזה שיקולים כלכליים. למה כל הפרעה הזאת התחדשות? לא שום התחדשות אין פה. מה זה צמיחה והתחדשות? לפרק את הקיבוץ. בשבילי זה בינתיים כלום, זה בינתיים איזושהי תקווה לעתיד יותר טוב. שבשלב ראשון אני בכלל לא רוצה לחשוב ולדבר ושידברו על איך עושים את זה ומה עושים. לנראה לי שלב ראשון זה קודם כל צריך להיות איזושהי פעילות שתלכד, איזושהי פעילות מלכדת, כמו לימודים משותפים, טיולים, דברים שעושים בצורה משותפת כדי להתלכד, ורק מזה לצאת אחר כך למחשבה על הצעדים שצריכים להיקרא התחדשות או צמיחה או שינוי, לא יודעת. אני חושב שאנשים פה לא מאושרים כי הם לא מספיק חופשיים לעשות מה שהם רוצים. הפתרון הוא לתת להם את הכסף שלהם. לעשות משהו חדש עוד לא היה. לנסות לראות איך לחיות את החיים המודרניים האמיתיים. באמת לשנות בהתאם לזמן. להרגיש שאנחנו שייכים לזמן המודרני ואנחנו לא מאחור. ואולי הקיבוץ שייר קיבוץ כמו שהוא עם רעיונות חדשים וצמיחה חדשים. חדשה. לא יודעים. אני יודע. מה זה ים? מקום להיוולד. זה לשנה משהו. זה להיות אחרת. יכולים לעשות את יותר יפה. אפשר להחליף את העצים שכאן. יכולים לעשות את יותר יפה. זה להיות אחרת. לשים קישוטים. זה להיות אחרת. רותי קישוטים רק בחגים. קיבוץ זה תמיד קיבוץ. אם זה קיבוץ, אז תמיד קיבוץ, אי אפשר להפוך את זה למשהו אחר. אבל אם מחברים את זה, אז מה קורה? אם מחברים את זה, אז זה כבר לא קיבוץ. איך ידעתי? וזה נתרגש לעשות את זה. עיר, זה מוצא, ומדד, עיר, כפר. כפר ישראל. די, ישראל, די, רותי. אתם הייתם רוצים שהקיבוץ שלנו יהיה אחרת? כן. אני הייתי רוצה שהוא יהיה יותר יפה. אני הייתי גם רוצה שיהיה יותר יפה. אני רוצה שיהיה פה יותר מקום. האמת שהעולם משתפר, מה אני אעשה? הייתם רוצים שהקיבוץ יהיה כמו עיר או כפר? לא, בכלל לא. עם כל הצפצופים האלה של המכוניות, מאירים את הבתים. אז מה, גם כאן יש צפצוף. אז מה, שמש מהירה. ואתה רוצה שהקיבוץ יהיה כמו עיר עם קניונים ומכוניות? כן.
אני רוצה. לא, עונתי, לא. כן? זה לא מוכן להתדלש. לא. זה לא מוכן להתדלש.